מסדר תפת נשקו. כתב, שב. הקהל מתבקש לשבת. מסדר יציג את נשקו. בצג, שב. מסדר עבור לנוח. עמוד נוח. קצת מתרגש, בגלל שאני עכשיו רואה את החיילים. ביום שהם הגיעו, ביום הגיוס, ליוויתי אותם בבקו"ם, לראות אותם ילדים שמתגייסים, ועכשיו עומדים פה בחורים שהם לוחמים, כיאה לחייל בצבא ההגנה לישראל. בזמן האחרון שומעים כל מיני קולות בתקשורת, האם חייל שומר תורה ומצוות, חייל חרדי, יכול לשרת בצבא? יש כאלה אומרים, אחד שלא בא, לא עשה כושר, לא יכול להיות חייל טוב. יש כאלה אומרים, יש כאלה טוענים, שאי אפשר בצבא לשמור תורה ומצוות כהלכתה. אני רוצה להגיד, אתם חיילי פלוגת הנשרים של גדוד נצח יהודה, אתם ההוכחה לכך שאפשר אפשר להיות חיילים מצוינים, אפשר להיות חיילים ששומרים תורה ומצוות כהלכתה. אני ראיתי את החיילים לפני שהם יצאו למסע, הייתי בבסיס בפקעות, ראיתי את האור בעיניים של החיילים, שזה בעיניים מופלא, הולכים לעשות כזה מסע קשה, וראיתי את כולם עולים כזה שמחה, הייתי בטוח שהם יהיו ראשונים מכל הגדודים במסע, וכך אכן היה.